האולפן הפתוח, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו בעוד תוכנית כאן מהאולפנים בירושלים, בירת ישראל. יום עמוס היה במיוחד בזירה הפוליטית. מיד אנחנו נגיד שלום לחברי הפאנל שלנו. גם האירועים הביטחוניים העצובים, אם לשישה נרצחה הלילה בפיגוע בשומרון וניסיון פיגוע בעיר העתיקה, שם כוחותינו מגיבים מצוין ומחסלים את המחבל כפי שצריך. אנחנו נהיה עם כל הדברים הללו, וכמובן הקורונה, סגירת השמיים, סגר לא סגר, בחירות לא בחירות. אנחנו מתחילים, יאיר אנסבכר, ערב טוב לך. ערב טוב. עורך הדין אביחי חג'בי. ערב טוב, ערב טוב לצופים. אז אנחנו נתחיל עם הנושא הראשון שלנו, הנושא הפוליטי, איך לא. אתמול בערב סיימנו את התוכנית בכך שלא הולכים לבחירות. פשרה בין הליכוד לבין כחול לבן, ועכשיו אנחנו מתחילים את התוכנית, בדגש על מתחילים, שהולכים לבחירות. אז בואו נראה ככה מספר רעיונות שקיימנו הערב בכנסת ישראל. מסתבר שהניסיון לגשר לפשר עם גנץ לא צלח, לא הפתיע אותי לצערי, הוא לא הצליח להשתלט על המפלגה שלו, לא הצליח לעמוד בסיכומים שהתגבשו במהלך הימים האחרונים. צערי הרב, כחול לבן ממשיכים בגישה הרסנית שלהם, הם מוכנים להחריב את כל הבית תחתם, מה שנקרא, ושאנחנו בתוך הבית. אני מניח שהם עושים את זה משום שהם רוצים לשמר את אבי ניסנקורן באותה עמדה של שר משפטים, בו הוא בעצם יכול להמשיך ולעשות ככל העולה רוחו. לא נכון לקחת את המדינה לבחירות בכזה משבר, גם בריאותי, גם כלכלי, גם חברתי. מה שקורה בשבועות האחרונים זה שההתרשמות היא שהממשלה לא מתפקדת, אין תקציב, אין תקציב לא ל-2020, לא ל-2021. שמע, אנחנו נכנסים בראשון לינואר לכאוס מטורף. בצלאל סמוטריץ', דווקא העיתון רוצה להתחיל, אומר, לא נכון לקחת את המדינה לבחירות בעת הנוכחית, אבל הם מסרבים לתת הערכה לממשלה. אני רוצה דווקא להתחיל איתך חג'בי, כן. קודם כל גילינו כמה דברים בימים האחרונים, מאז הכניסה של גדעון סער לבמה הפוליטית. זה שדבר ראשון, מסתבר שהיו הרבה חונים זמניים בחניון של בנט, כפי שאמרנו לאורך כל הדרך, ומ-22 מנדטים הוא יורד ל-13, ואני אומר לך שהוא יסיים בפחות, זה אחד. דבר שני, ב-24 שעות האחרונות גילינו דבר נוסף שמסתבר, שבפועל ראש הממשלה החליפי זה לא בני גנץ, זה אבי ניסנקורן. אבי ניסנקורן כבר הוא זה שמחליט בכחול לבן. אם אתמול סיימנו תוכנית שבו אנחנו אומרים, או, אולי, יש פשרה, אולי, למרות שאני מלכתחילה לא האמנתי שאנחנו לא הולכים לבחירות, אולי, אבל ברגע שהם הבנתי שהם ליכוד כחלק ובאופן מוצדק מבקש למנוע את הדיקטטורה השיפוטית שאבי ניסנקורן מנסה למסד, הבנתי שלא תהיה פשרה ויהיה בטוח מחירות. ואבי ניסנקורן מבין שהוא מצוי בצומת דרכים מאוד משמעותית, ואנחנו מגלים שאבי ניסנקורן הוא מה שנקרא המוביל בתוך המפלגה, וגנץ הוא המובל בתוך המפלגה, וזה רק מוכיח באופן חד משמעי שאסור לקיים את הרוטציה הזו. כן. כמי שיהיה ראש ממשלה בפועל, אם ראש הממשלה נתניהו יקיים את הרוטציה הזו, זה יהיה אבי ניסנקורן. כן. יאיר. כן. טוב, שוב, אנחנו סביב אדם אחד פה. זה לא גנץ, ניסנקורן בהחלט קשור, אבל הציר המרכזי פה זה נתניהו. מה נתניהו יחליט? ועד כמה הוא הולך למקום שהוא לא צפוי ולא ידוע מבחינתו, על חשבון המציאות, הייתי אומר, התפוקה, כן? שהוא נמצא בה עכשיו. אני לא חושב, אני לא בטוח שהוא בעצמו יודע מה הולך להיות, ולכן אין טעם להתנבא בנושא הזה. כמו שאתה אומר, זה מחליף, העסק הזה מחליף מהר מאוד צדדים, וזה מהיר מאוד, ולכן צריכים חכות. עוד יום, נהיה יותר חכמים מחר. זה ברור. אבל תראה, הנבואה, אמרו כבר שהנבואה ניתנה לשוטים אחרי חורבן בית שני, ואני לא מנסה לנבא, אבל אני מנסה לחזות. והמצב הספציפי כיום לראש הממשלה נתניהו הוא מצב שיכול רק לדרדר את המנהיגות שלו, יותר נכון לדרדר את המצב של הליכוד, ואני חושב שצריך לעשות בחירות ויפה שעה אחת קודם. כן, אז אני חושב שבסופו של דבר אין חולק על הבחירות. השאלה מתי? אנחנו ככה מצליחים להבין שבליכוד, יותר נכון נתניהו, יעדיף את הבחירות לקראת מאי, יוני, גם אם אמצע אפריל הוא יכול לחיות, וכחול לבן לא רוצים בחירות,
היו רוצים איזשהו נס שיביא את בני גנץ אולי לראשות הממשלה, שזה כנראה לא יקרה. ויש את המפלגות באופוזיציה והמפלגה של שר שבחוץ שהיו רוצות בחירות כמה שיותר מהר. תראה, נתניהו מעדיף את זה בחודש אפריל ומאי, לשיטתי שוב פעם, לעניות דעתי מכמה סיבות. אחד, אני חושב שחודש אפריל-מאי, אנחנו כבר נהיה בסיום המבצע החיסונים, אני חושב שהמצב של הקורונה יהיה הרבה הרבה יותר טוב. דבר נוסף, אנחנו, פסח מתקיים ב-27 לספטמבר, ב-27 למרץ, סליחה. אפריל-מאי... 29, אם אני רוצה. 29, משהו בסגנון סוף... אתה צודק. סוף מרץ. 23, תאריך הבחירות המסתמן. סוף מרץ. יום שלישי, מוצאי שבת ליל הסדר, בעזרת השם. סוף מרץ. מאחרי פסח יש את כל הטקסים הממלכתיים, אם זה יום העצמאות, אם זה טקס יום השואה, אני חושב שהוא יקבל שם במה משמעותית שתגביר ותיתן לו מה שנקרא זמן מסך הרבה יותר גדול. ואני חושב שזה גם נכון לעשות את זה באפריל ומאי, כי אני סבור שעד אז הקורונה, אם מבצע החיסונים, מה שנקרא, יתקדם כפי שמתוכנן, אז יהיה נכון יותר גם מבחינה בריאותית לעשות באותה תקופת הבחירות. כן, אתה מסכים איתו, יאיר? כן, השאלה היא רק מה קורה בינתיים, בתווך. ובתווך קורים כל מיני דברים, כל מיני זרמים תת-קרקעיים, גם בתוך המפלגה של גנץ. אנחנו יודעים שזה לא, זה קונגלומרט שמחזיק איכשהו בינתיים, אבל זה משהו שיכול להתפרק. יש כבר כל הזמן קולות של כוחות פנימיים. יש הרבה אנשים מכל הכיוונים שרוצים לנסות, כמו בסנוקר, לתת את המכה הזאת שתערבב את הכדורים מחדש ותחלק את הכוח מחדש. ולכן יכול להיות שזה לא יחזיק. כלומר, זה מה שתיארת יפה, זה האינטרס של נתניהו. כן, אבל לא בטוח שזה יחזיק עד אז. תראה, מהניסיון בפעם הקודמת, ממשלת המעבר היא הרבה הרבה הייתה יותר טובה מהממשלה שקמה. כן. עכשיו, אני לא זוכר בדיוק... אבל הממשלת המעבר חג'בי היא אותה ממשלה רק עם מערכת בחירות. רגע, שנייה, אני לא זוכר בדיוק מה ההסכמים הקואליציוניים אומרים, מה הסמכויות של ראש הממשלה נתניהו לאחר שהכנסת מפוזרת. האם הוא יכול לפטר... לא, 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 ממש לא. האם הוא יכול לפטר שרים? אני לא זוכר את זה. לא יכול, רק את שלו. אוקיי, אבל אני חושב שבממשלת מעבר, ההחלטות יהיו הרבה הרבה יותר נכונות, גם פחות חישובים קלאסיים של אופוזיציה בתוך קואליציה, כפי ש... מה שאנחנו, אז אני אסביר כמובן בהמשך הדברים שלך, גם לצופים, בסופו של דבר, ממשלת המעבר צפויה להיות תקופת שלטון הזויה והרסנית למדינת ישראל, שישיבות ממשלה אם יתכנסו וישיבות קבינט אם יהיו גם ביטחוני, גם קורונה, הם יהיו עם שני יריבים פוליטיים מובהקים. יכול מאוד להיות שגנץ ושותפיו יגידו, אנחנו לא נשב עם נתניהו באף סיטואציה, והם יצטרכו בערב או בבוקר למחרת, שבתי תוסבי שולחן ולקבל החלטות שקשורות לביטחון המדינה. ואם גנץ לא יתפטר, וכנראה שהוא לא יתפטר, הוא ימשיך עד הבחירות וגם לאחריהן לכהן כשר הביטחון, ניסנקורן כשר המשפטים, והסיטואציה הזאת עלולה להיות מסוכנת לביטחון ישראל. כן, אבל אל תשכח שהפסיקה של בית המשפט העליון והנוהג, הוא שבממשלת מעבר לא ניתן לקבל החלטות משמעותיות. זאת אומרת, אם אני מכניס את ניסן קורן... מדבר על ניהול בזמן חירום. אם אני מכניס את ניסן קורן, למשל, לממשלת מעבר, כמה שיותר מהר מבחינתי, הוא לא יכול לקבל החלטות לקדם את פרקליט המדינה, הוא לא יכול לקדם... חשבי, אני מדבר איתך סבב הסלמה. עזוב, אתה היית רוצה לראות שני ערבים פוליטיים בנהלים מלחמה? אני רוצה להאמין, ואני מאמין גם, אני אומר את זה, אני מאמין שבביטחון המדינה לא כחול לבן ולא הליכוד ישקלו שיקולים פוליטיים. אני נוטה להסכים איתך ואני מקווה גם שזה אכן יהיה. יאיר, אותך אני דווקא רוצה לשאול, במידה והולכים למערכת בחירות, שזה באמת רוב הסיכויים, אם לא מחר אז עוד שבועיים כנראה, מי צפויים להיות המנצחים, מי המפסידים ואיזה ממשלה לדעתך תקום? טוב, האמת שמה שצפוי זה לא מה שהייתי רוצה. אני חושב שמה שצפוי זה כנראה more of the same. זאת אומרת, היינו כבר בארבעה סבבים, אז לא צריך להיות חכם גדול כדי להבין שבחות או יותר אלה הכוחות. הייתי רוצה לראות משהו אחר. אני לא מרוצה. כאזרח ישראלי אני אומר, אני לא מרוצה מהמצב הקיים. הייתי רוצה לראות מנהיגות חדשה. אני חושב ש... הייתי אומר בזהירות שנתניהו עם כל התרומה הגדולה והמשמעותית שלו, יכול, אנחנו צריכים לראות גם הזדמנויות לחבר'ה אחרים שיכולים לעשות פה שינויים גדולים. היו פה הזדמנויות מאוד גדולות שפוספסו, לא בגלל שנתניהו לא האיש, אלא בגלל
כל הנסיבות האלה שלא אפשרו לו, וזה דבר שיכול, והייתי רוצה שישתנה. רג'בי, בקצרה, לפני הפרסומות, איזה ממשלה לדעתך הולכת לקום בבחירות? wishful thinking, כמו שהם, קודם כל, בנט טיפה יחלש עוד איזה כמה מנדטים. על כמה הוא יסיים להערכתך? אני מאמין שהוא יסיים בין 9-11, זה המנדטים, הוא לא... אגב, אתה יודע, אלה הערכות מחמיאות גם בתוך ימינה. ברור לי. האופטימים בימינה מדברים על המספרים האלה וקונים היום 9. ברור, נפתלי בנט עצמו, כשהיה 22 ו-23, לא ידע מי אלו המספרים, מי נמצא במשבצות האלו. הייתי, ואני חושב, אני הייתי רוצה את כחול לבן כמפלגה של 6 מנדטים, שחלק ההרי שמייצג ניסנקורן בכחול לבן, מעבר ל6 מנדטים האלו, ולכן הם לא נכנסים כחקים. מזכיר לך שניסנקורן הוא חמישי ברשימה, ולכן השילוב הזה יכול אולי להביא לכך שתהיה ממשלת שיכולה למשול, לא ממשלת ימין, ממשלה שיכולה למשול. כן. זה האינטרס, אני חושב, של כולם. ממשלה שיכולה למשול. אז באמת תהיה מעניין לראות האם תקום ממשלה כזאת, בערך בעוד 3-4, לא, אפילו... יכול להיות גם 5 חודשים. אנחנו אופטימיים. אין לנו יותר מאשר לסמוך על הקדוש ברוך הוא. אמן. ועל הבוחר שיקבל את ההחלטה, אולי הפעם הנכונה יותר או הנכונה פחות. תלוי את מי שואלים. פסקת פרסומת קצרה מיד לאחריה. אנחנו עדיין כאן מחכים לכם באולפן הפתוח. תישארו עמנו. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו כבר עם הנושא הבא. היום החליט ראש הממשלה בנימין נתניהו שהחל מיום רביעי הקרוב, הטיסות הנכנסות למדינת ישראל יאסרו, ובכך למעשה סיכוי טוב שהוא הצליח לראות כמה צעדים קדימה בכל הנוגע למוטציה של נגיף הקורונה, שלפי מה שאנחנו מבינים, ככה בארגון הבריאות העולמי אומרים שככל הנראה החיסונים של פייזר ומודרנה אמורים להיות גם מגנים מפניו. יאיר, נתחיל איתך הפעם. אז האם צריך באמת ללכת, כמו שדוקטור שרון אלרועי פרייס אומרת, לסגר וכמה שיותר מהר, או שמה הכל בסדר, אפשר עדיין להמתין, גם אם העובדה שכנראה מחר בבוקר אנחנו נתבשר על למעלה מ-3,000 נדבקים. כן. אז הייתי אומר שתי נקודות בנושא הזה. הדבר הראשון זה שבניהול סיכונים לאומי, כמו הדבר הזה, הרי אנחנו נתקלנו בזה בגל הראשון, ואז דווקא זה היה מצוין, זה היה מהלך טוב של ביבי, שהוא סגר מיד את השמיים, יחסית מהר מאוד, זה הוכיח את עצמו, בניהול סיכונים לאומי בקנה מידה כזה, כל אחוז שהוא אחוז של סיכון, קח אותו בחשבון, ולכן תהיה קיצוני. אני אומר, לא לוקחים סיכונים פה, כבר לקחנו סיכונים, וראינו איך זה הלך, וזה. אני דרך אגב שומע המון קולות ברדיו, בדרך לכאן שמעתי כל מיני אנשים שבוכים, אני מבין אותם, ליבי איתם, החבר'ה מדובאי, תקועים, הם יהיו במלוניות. אין מה לעשות. צריכים להיות חזקים עכשיו ולא לוותר לאף אחד. הדבר השני רק זה משפט ששמעתי ממי רובין, המנכ״ל של פורום קהלת, התייעצתי איתו על הנושא של הקורונה, הוא אמר, חבר'ה, תיזהרו, תקפידו במיוחד עכשיו, כי להידבק רגע לפני שהחיסון מגיע, זה כמו למות במלחמה רגע לפני הפסקת אש. כן, ולצערנו יש אירוע... להבדיל. אירוע מאוד קשה, בסוף צוק איתן, וגם מלחמת לבנון השנייה, כמו שאתה אומר, למות רגע לפני הפסקת אש, זה פשוט ישר מזכיר לי גם את בני השראל, גם את ליאל גדעוני, וגם את, כמובן, הדר גולדין, שעדיין גופתו מחוזקת בשבי החמאס. ואמן, שיחזור מבלי שאפילו מחבל אחד ישוחרר. אמן. כן. תראה, אני לימדו אותי שמספרים אי אפשר להתווכח. אנחנו היום, על פי הפרסומים של משרד הבריאות, נמצאו כ-2,800 נדבקים. זה אומר שאנחנו סדר גודל באמצע חודש ינואר, אפילו קצת לפני אמצע חודש ינואר, נגיע ל-10,000 נדבקים ביום. שאני מזכיר לך שבשיא, בשיא הגל השני, אנחנו עשינו סגר ב-8,000 נדבקים ביום. עכשיו, אנחנו צריכים קודם כל את כל היבוא של כל המוטציות האפשריות, למרות שאני לא מתרגש מהמוטציה הזו, כי גם בשפעת הווירוסים הם שונים וכדומה, וגם כפי שהם בארגון הבריאות העולמי מסרו שהם חיסונים של פייזר ומודרנה, מה שנקרא, הם פועלים גם בנוגע למוטציה הזו. אני חושב שאני כמו אורי חושב שצריך לעשות סגר. סגר ויפה שעה אחת קודם, ואת כל היבוא
של קורונה שמגיע אלינו מדובאי ומסיישל ומכל מקום בעולם, אנחנו אנשים, כן. ברגע שהם שומעים על החיסון כבר קצת, מה שנקרא, מתרופפים הברגים, אבל שאנחנו, כפי שאורי אומר, בדקה 90 להידבק, או במובן הזה שעכשיו אנחנו נעלה לכמות נדבקים, אגב, גם המומחים אומרים שבכמות נדבקים של 10,000 ביום, יהיה קשה מאוד להתגבר על זה עם החיסונים. כן. ולכן אני חושב שצריך לעשות פה סגר, ויפה שעה אחת קודם. אני גם רוצה בהזדמנות הזו לאחל רפואה שלמה לחבר הכנסת דוד ביטן. אמן. שמצוי אומנם במצב קשה אבל יציב, ואנחנו מצפים לראות אותו כמה שיותר מהר בכנסת ישראל. כן, גם לדוד ביטן וגם לחברי היקר נידאל אברהים, נידאל בן פאטמה, רפואה שלמה. אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא. פיגועים קשים מאוד, אחד מהם נרצחה אם לשישה ילדים בשומרון הלילה, וגם בעיר העתיקה. זה ככה נותן לנו להזכיר שעדיין יש אויבים החיים בתוכנו ובאים לחלותנו, ולא מבחינים בין אישה מבוגרת לבין ילד לבין חייל לבין מבוגר. מבחינתם הם רואים יהודי מול העיניים, אפשר לשחוט אותו, אפשר להרוג אותו, אפשר לעשות מה שרוצים איתו. אסור לשכוח את זה. אנחנו פה בארץ חיים במציאות מזעזעת, מזעזעת. ודבר אחד אני כבר אומר, כל הכבוד לשוטרי משטרת ישראל שחיסלו את המחבל הארור לפני שהוא הצליח לפגוע בהם. תראה, ברוך השם, לפחות בעניין הזה. אני רוצה להגיד משהו, ושלא יישמע ולו באחוז אחד שאני שופט את אותו חייל. אבל אני, לפחות מהראייה שלי, רואה קשר ישיר כשמפורסמים, מפורסם סרטון כזה, שבו, ואני שוב פעם מדגיש, אני לא שופט את אותו חייל, אני מחבק את אותו חייל, הוא עומד שם שעות על גבי שעות, כל בן אדם יכול לטעות, הוא טעה במקום ועדיין אני מחבק אותו, ואני חושב שאחרי השעיה הזו, מה שנקבע בעניינו, הוא צריך לחזור. אבל אני רואה בפרסום, כמו שהיה בפרסום, שבו אותו מחבל זורר בקבור כתב עירה, אני רואה קשר ישיר בין דבר כזה, לבין אותו מחבל פוטנציאלי, שרואה פרסום כזה, ורואה שהחייל לא נותן לאותו מחבל כדור בראש, זה מגביר את המוטיבציה. ואני רואה קשר ישיר בין הפיגוע לכל הפחות היום בעיר העתיקה, או ניסיון הפיגוע בעיר העתיקה, ברוך השם שהוא לא פגע באף אחד מן השוטרים, שהוא פספס ביריות. אני רואה קשר ישיר בין פרסום שכזה לבין אותו מחבל שהם חוסל היום. יאיר, אתה מומחה לצבא וביטחון, מה, אנחנו לפני איזושהי הסלמה, אין הרתעה, האויבים שלנו חושבים שהם יכולים לחלות אותנו כמה שהם רוצים, מה הסיפור? אני ברשותך רוצה להסתכל על זה רגע ברמה קצת יותר, ברמה טיפה יותר אסטרטגית. אתה יודע, בסוף אירוע רודף אירוע, ואני חושב שזה טעות רק להסתכל על האירועים באופן, במיקרו. יש חטא קדמון שמדינת ישראל לא מפסיקה לחטוא בו מאז שהיא נוסדה. ולצערי, אני אומר, בדם ליבי, אחרי האירועים הקשים האלה שאנחנו חווים ועדים להם, החטא הקדמון, הוא מלווה אותנו. אתה תראה, אני כבר יודע מה היו האייטמים בהמשך התוכנית. חלק גדול מהאייטמים, חלק גדול מהעיסוק שלנו פה, קשור לאותו חטא. החטא הוא העובדה שישראל מעולם לא באה ואמרה לצד השני, לערבים, כל הערבים שנמצאים פה באזור, בטח הערבים שחיים פה, בפנים, בתוך מדינת ישראל, הרעיון הזה שנקרא מדינה פלסטינית, הוא לא יהיה והוא לא יקום. לא עשינו את זה. עכשיו, ברגע שאתה לא אומר את זה, ואתה בכל מיני דרכים שותק, מאסס, מעודד, מפחד, מראה להם כן, אתה זה, אבל אתה לא מייצר איזשהו קו קוהרנטי ברור, אתה מעודד אותם להמשיך בדרך שעוד ערפאת דיבר עליה בשעתו, לשחרר את ירושלים בדם ואש. זאת אומרת, כל רעיון ההקמה של מדינת פלסטין והישות הלאומית, כל ישות לאומית פלסטינית שאי פעם הייתה, מאז ומעולם, אתה יודע, מכנה משותף אחד, לכל הישויות הפלסטיניות, פתח, אשף, קייטנות ילדים, תמיד יש אותו דבר. יש דגל, על הדגל יש שלושה מוטיבים. נשק, תמיד, מפת ישראל וחיצים
שמסמלים את הכניסה שלהם פנימה ואת היציאה שלנו החוצה. זאת אומרת, אין ישות פלסטינית שהיא לא השמדת היהודים, ולכן אסור לנו, וזה משהו שהוא משנה, הוא game changer, וכל מחשבה עתידית, מדינית, כזאת או אחרת, ובוודאי ביטחונית, צריך קודם כל, זה הסיפור. אני הייתי בכלל על זה עושה את הבחירות. מה זה הדבר הזה שנקרא הישות הפלסטינית הזאת? זה תינוק, אתה זוכר את הסרט הנושא השמיני? היה מין יצור כזה שהיה בוקע מתוך הבטן של אדם, משתמש בבטן כדי מין רחם כזה, והיה בוקע אותו והורג אותו. זה מה שיש בתוכנו. האויב הזה, וזה לא משנה, אנחנו נראה פה כל מיני דברים. כן. זה כל הזמן חוזר. אני אגיד לך מה אני זוכר, ותכף גם נצפה בקטע של חיסול המחבל היום. אני זוכר שיחה עם סבא שלי שיהיה בריא עד 120. הוא נולד לפני 85 שנים. והוא אמר לי, כשנולדנו במרוקו והתפללנו בתור ילד קטן לשנה הבאה בירושלים הבנויה, זה היה כמו איזשהו חלום. זה כמו שהיום אנחנו מדברים על ביאת המשיח. מבחינתם תקומת מדינת ישראל, זאת ביאת המשיח, לא פחות. ובנינו את ירושלים, ובנינו את מדינת ישראל, ובסופו של דבר, לא יעזור כמה שישכנעו אותי, צריך להיזהר מהסלמות, צריך להתנהג בזהירות, יש דברים שאתה לא יודע. אני יודע דבר אחד, שיש היום עוד שישה יתומים, ואני יודע דבר אחד, שבכל שעה יש פיגועי אבנים ופיגועי תברה, ואני יודע דבר אחד, שאנחנו כבשה בין 70 זאבים שרק רוצים לטרוף אותנו, וזה המטרה שלהם, כל יום הם מתכננים את זה, ואולי באויבים הרחוקים שאנחנו יודעים להתמגן ולהתגונן, אבל כל בן אדם שמכריז שהמטרה שלו זה לסיים את עבודתו של הצורר הנאצי, צריך להיות על הכוונת שלנו 24/7, ואנחנו לא צריכים לחשוש רגע אחד להשמיד אותו. לא סינואר, לא נסראללה, לא חמינאי, לא אף אחד. כולם על הכוונת, חסל אותם אחד אחרי השני, ושיבואו הבאים. כן? אמרו את זה על מורניה, עד היום לא קם לו איזשהו יורש ראוי. אמרו את זה על כל מיני אויבים כאלה ואחרים, על קונטר בסופו של כן. דבר. בכל דור ודור, בקיצור. שלא בא להרוג אותנו פיזית. כל מי שאומר שהוא רוצה לבוא להרוג אותנו, אנחנו נהרוג אותו קודם. כי גם הנאצים רק דיברו. אל תשכחו את זה. גם הנאצים רק דיברו. אני רוצה רגע לראות את הקטע הקטן של הפיגוע היום, של חיסול המחבל. רגע בהחלט חשוב מאוד מהערב הזה. כן, אז כאן אנחנו רואים את המחבל. אז ראינו באמת את המחבל מנסה לבצע ירי, לא מצליח, מעצור בנשקו, וחסכנו מכם את התמונות של החיסול המוצלח של כוחות הביטחון. יאיר, אתה רוצה להוסיף משהו? רק הערה, אנחנו ראינו שם את התת מקלע שכל כך מוכר לנו כבר מהפיגועים מהסוג הזה. קארל גוסטה. קארלו, שהוא בעצם לא קארל גוסטה, אבל הוא בהשראת. זה נשק מאולתר, אבל מה שמדהים לראות זה שהם דומים אחד לאחד. אני ראיתי כבר מאות כאלה בתמונות שהמשטרה פרסמה ושנאספו בכל מיני זירות. זאת אומרת, זה פס ייצור, בסוף זה נשק לכל דבר ועניין, עם תחמושת אחידה והכל, ואתה רואה שזה הולך ו... יש פה אנשים שכמו שאתה אומר, קמים עלינו לחלוטנו, וזה מה שהם מתכננים ועושים בוקר ולילה. דרך אגב, רק לסגור את מה שאמרת קודם, כל כך יפה, תחשוב כמה היו ברורות ופשוטות לכל חייל, אחרון החיילים באחרון המחסומים, הוראות פתיחה באש שהיו כאלה, שהיו אומרות לו, תשמע, אנחנו כמדינה מבינים מי אנחנו, על מה אנחנו מגנים ומה עומד מולנו. כמה זה היה יכול להיות פשוט, וכמה החיים שלנו היו נראים אחרת, והרבה יותר בטוחים, גם לערבים, בכל מקום היה טוב. תודה למה אני מחכה. קודם חג'בי הזכיר את החייל שלא פתח באש. אני עדיין מחכה שראש הממשלה בנימין נתניהו, ששר הביטחון בני גנץ, שהרמטכ"ל, רב אלוף אביב כוכבי, כולם ישלחו כמו שאתם תמיד שולחים לנו שטויות במיץ עגבניות בסרטונים, שלחו לנו סרטון שאתם מיישרים מבט למצלמה שמציינת אתכם, ואומרת, פעם הבאה שזה קורה, אנחנו, שלושתנו, כל אחד בסרטון המפואר שהוא יודע להוציא, מצפים שפעם הבאה החייל שנתקל בסיטואציה הזאת, ירסס את המחבל שעומד מולו ויהרוג אותו, יחסל אותו. אני עדיין לא ראיתי את זה קורה, נכון או לא? תראה, זה גם לא יקרה. כי בסוף אנחנו במעגל כזה שאתה מגיע לחונטה המשפטית ולמה שבתי בדיוק. המשפט יקבעו, ולעובדה שהתקשורת יציגו אותך כמי שצמא לדם של ערבים ולכל הדברים האלו. ולכן, ברגע שחייל, כפי שאורי אומר, אמר, יודע...
שיש לו גב משפטי, שיש לו גב פוליטי, שיש לו גב מדיני, שיש לו גב של מפקדים, כן. איך אתה נוהג לצטט את רמטכ"ל לשעבר רפול? נכון. ברגע שהוא יודע שיש לו רמטכ"ל שכזה, הוא יפעל. ברגע שהוא יודע שאין, הוא יאסס. ישראל כן. הממלכתית במשפט? חסרה את זה. כן. רק אגיד, הוא קרא לי בטעות 3 פעמים אורי. עכשיו, זה בסדר, לא קרה כלום, אני יאיר. אבל אורי אנסבך, אם כבר הזכרת, אז אורי אנסבך, השם יקום דמה, זה עוד דוגמה למישהי, בחורה צעירה, שאיבדה את החיים שלה, אתה יודע, נערה תמה, צמא דם. אנחנו צמאי דם, הישראלים היהודים הם צמאי דם. הרי זה ההפך הנכון. אני טוען שגישה כמו שלך, תביא שלום, ותביא עוצמה, ותביא שקט וביטחון, גם בערבים. אני מבטיח. אנחנו צריכים לצאת לפרסום, אתה יודע, רק דבר אחד מפחיד אותי, שיום אחד, יום אחד, בעזרת השם, שאנחנו נגיע לגילאי ה-80-90, הלוואי, שאני אשמע, אני זוכר את השם של המחבל שרצח את אורי אנסבך, אני לא אזכיר אותו, משתחרר באיזושהי עסקה או באיזשהו רחמים. שם רשעים מרכב, כן. אסור לשחרר מחבלים רוצחים. פסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה, אנחנו מחכים לכם כאן, באולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. עוד אירוע מצער קורה היום. על פי החשד, חשוב לציין חשד, נערי גבעות, נערים ישראלים, השליחו אבנים היום לעבר ערבים, מרדף משטרתי שמתפתח, וכך על פי התחקור הראשוני, פוגעים ברכב של אותם נערים שנמנתים, כתוצאה מכך הרכב מתהפך, ונער אחד נהרג. מת, אירוע מצער מאוד ועצוב. כן, חג'בי. תראה, המקרה הזה הוא המשך של התנהלות של ימ"ר ש"י, של בלשי ימ"ר ש"י, התנהלות ללא מחשבה. התנהלות... התמונה הזאת, סליחה שאני קוטע אותך, פצוע עם הזיקים על הידיים. מה זה, זה מחבל? ריבונו של עולם, לאן הגענו? התנהלות חסרת רסן, שממשיכה בכך שגם לאחר הטיפול הרפואי שהם קיבלו ולאחר הנחיות הרופאים שהם צריכים להימצא במנוחה בשכיבה לא מוצאים לשחרר אותם. הם נחקרים בשעות אלו בתחנת משטרת בנימין. זה לא, תראה, אני יודע שאחרי שהם שוחררו הם נחקרים כרגע בתחנת משטרת בנימין, וההתנהלות הזו, כן, זה הנער שנהרג. שהיא בניגוד לחוק, המרדף הזה, שהוא בניגוד לחוק ובניגוד לנוהל משטרתי שבו אסור לעשות מרדף אלא במקרים חריגים, שזה לא היה המקרה הזה, הוא המשך להתנהלות חסרת רסן שהעלינו את הטענות האלו כלפי בלשי ימ"ר ש"י כבר שנים אחורה, וזו התוצאה בסוף. התוצאה בסוף היא שאנחנו מסיימים עם קטין הרוג על פי, לכאורה סליחה, התנהלות של בלשי ימ"ר ש"י, כן. שמנגחים עם הרכב שלהם את הרכב שבהם היו הצעירים, שני בגירים ושני קטינים, וגורמים לכאורה, אני שוב פעם אומר, גורמים לכאורה, כי אני רואה את הפגיעות שהיה ברכב המשטרתי עם הפגיעות שהיה ברכב של אותה ארבעה שנמצאים. היו גם תמונות, כן? כן. ההתנהלות עכשיו, מה יותר מחשיד מזה? שמשטרת ישראל היא זו, הבלשים שם יחקרו בעזרה, ומי סגר? מי סגר את זירת הפשע? ולא נתן לאף אחד להגיע? משטרת ישראל, החברים שלהם. החברים של אותם בלשים שהגיעו מהמשטרה. הם אלו, איך יכול להיות מצב? מי תחקר את האירוע? מי שמתחקר את האירוע זה מחש. מחש זה תחקר? מחש הגיע לתחקר את האירוע. אבל לא יכול להיות מצב שלא ייתנו למשל לחבר כנסת, או לעורך דין מטעם הארבעה להימצא לראות שאין שם איזשהו שיבוש הליכי חקירה. לא יכול להיות שמי שיבדוק ויניח את הממצאים בפני מחש, אלו יהיו השוטרים, כן, שהם חברים של אותם בלשים, כן. חברים של אותם בלשים שפעלו בניגוד לחוק, עם אותו מרדף, עם אותו ניגוח, שהם ניגחו את הרכב שבהם היו מצויים הארבעה. וזה לא יכול לעבור, ואני מצפה מהמחלקה לחקירות שוטרים, לנקוט א', בפעולות חקירה משמעותיות, ב', לנקוט ביד קשה במידה, ויש חשד, כפי שהם, אותם שוטרים, עצרו, ועדיין העצורים, הקטינים והשני בגירים, ככה, אם יש חשד לביצוע עבירה על ידי השוטרים, לעצור אותם. לא לתת להם לישון בבית. כן. אם הם ביצעו את מה שהם ביצעו, הם צריכים להיות בדיוק עצורים, כפי שהם נוהגים עם הארבעה האחרים. כן.
אני בהחלט מסכים איתך עם כל האהבה לשוטרי משטרת ישראל והערכה, אבל לפעמים שהם לא פועלים כשורה, כמו שמסתמן במקרה הזה, בהחלט אתה צודק. מי שהגיע למקום תוך זמן קצר, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', התפתח שם עימות פיזי עם השוטר. בואו נראה את התמונות. היי, היי! אתה לא יכול לעבור, אבל תמתין, אבל למה אתה ככה? אבל תמתין, אתה תעצר, אתה תעצר, אתה תעצר, אתה תעצר, אתה תעצר, נו, אתה רק תעצר, למה? כי אתה פועל בניגוד לחוק עכשיו, אבל אני ביקשו ממני לא להכניס אותך, אתה לא יודע מי ביקש אותך, אתה פועל בניגוד לחוק, זה הכל, תשמע, יש גבול לכל תעלול, נו, אדוני, אתה לא יכול להיכנס לזירה, אין בעיה. אתה... השוטר לא יודע, אתה חור, תראה כמה עיוולות. לא, רק תגובת המשטרה, רק תגובת המשטרה, משטרת ישראל אומרת שהשוטר לא פעל כמצופה, שהוא לא בהתאם לנהלים, אם אינני טועה. ומה התוצאה של פעולה כזו, שפועל כלפי חבר כנסת? מה התוצאה, מה משטרת ישראל מתכוונת לעשות, האם לפעול בדין משמעתי, האם לפעול בדין פיקודי, מה? זה שהשוטר פעל זה כל סטודנט שנה א', או כל אזרח שמבין בזכויות של חברי כנסת ובחסינות של חבר כנסת יודע את הדברים האלו. מה המשטרה בתגובה שלה אמרה, כיצד היא תפעל מול אותו שוטר? מה עם יוסף פליישמן? פשוט בושה. ומה עם יוסף פליישמן? גם פליישמן זה בושה. אבל זה בושה ששוטר לא יודע א' ב' בהתנהלות מול חבר כנסת, אוחז אותו, תוקף אותו, תוקף אותו שלא כדין תקיפה, זה מגע, או לפחות פעולה מול הגוף, כלפי חבר כנסת, והם, השוטר פעל בניגוד לחוק. יאיר. אני רוצה להגיד שני דברים. הדבר הראשון, אני רוצה דווקא לסנגר על משטרת ישראל. אני חושב שהמשטרה בסך הכל היא מנסה, לא פשוט, מציאות לא פשוטה והכל. אני גם חושב שהמקרה הזה שבו אתה מנהל מרדף כבלש, אחרי איזשהו חשוד, ואתה באדרנלין וזה, יכול להסתיים בצורה הנוראית והקטלנית שלהם. אני מצפה משוטרים שאת האדרנלין ישמרו לחדרי הכושר ולא למרדפים. עורך דין חג'בי, תן לי רק סיים. אני אומר, אני מבין את זה, אני אומר, המשטרה בסוף פועלת בשטח, ובשטח יש טעויות, וזאת תקלה מבצעית, והמציאות היא איומה. אבל, מעבר לזה, אני רוצה לבוא וללמד זכות גם על נערי הגבעות. כי בכל מקום, מה אומרים? מה רואה עם ישראל ואומר? אומר, טוב, הם חיפשו צרות. ואני טוען, וזה מתחבר לחלק הראשון של השיחה שלנו, שאם המדינה, הממלכה, משטרת ישראל, הממלכה כולה, לא המוצאים לפועל, לא החיילים הפיונים בקצה שאנחנו באים אליהם ורוצים דין וחשבון מהשינגימל, מההוא שירה או מהשוטר שזה, אלא הממלכה הייתה אומרת, אני ריבון בשטח, אני לא מאפשרת להם לזרוק אבנים לערבים, אני לא מאפשרת להם לעשות בקטאבים, אני לא מאפשרת להם לעשות פחה בכזה קנה מידה, אז הנוער הגבעות לא היו צריכים להיות במציאות הפסיכית הזאת, שהיא פסיכית, ואני נגדה, ויהודי צריך להיות, וישראלי צריך להיות אזרח שומר חוק. אבל העיוות הזה שבו נוער יוצא לקחת את החוק, את הדין לידיים, הוא נובע מזה, מזה שיש דיסוננס מטורף בין מה שאתה רואה בשטח. כל היום אתה רואה שהשוטרים רודפים ומכילים את החוק רק על הצד הישראלי, ומנגד יש הפקרה מוחלטת בכל מה שקשור להחלת ריבונות על הצד הערבי. זה מה שיוצר את העיוות. מכילים את החוק באופן סלקטיבי. באופן דורסני רק על הצד הימני של המפה. אני מודיע לך מניסיון. רק על הצד הימני של המפה. הצד היהודי. פה זה הצד היהודי. אם מדובר במתנחלים או מדובר בחרדים, היד יד קשה. בסדר. אם דובר במפגינים שאנחנו רואים כל שבוע, היד היא בכפפות של מטר. אני חושב שגם מפגינים בבלפור חוטפים מכות. לא נכון, לא. המשטרה יש לה יד חזקה. קודם כל הם לא חוטפים מכות. לא חוטפים מכות. ואם היה תקלות, גם אותם צריך להעמיד לדין משש. אבל האכיפה, האכיפה, התדירות של האכיפה... אף שוטר לא רצה להרוג ילד, על זה אתה מסכים? זה ברור. זה ברור, זה ברור. יש לנו עוד שני נושאים, אני רק רוצה להגיד לך, המפגינים בבלפור לא חוטפים. לא חוטפים. ברור. הם אולי היו חוטפים בהפגנה הראשונה שלה, אבל אחרי שראו שכל היועמ"שים למיניהם... מתעסקים בזה, זה פסיק. במשטרה ובממשלה מגנים עליהם, וכל מיני, אני לא רוצה להגיד איפה, אבל מהצד השמאלי של המפה מביעים את חמת זעמם, הפסיקו לקבל מכות. היום אין מכתזיות בבלפור, היום אין פרשים בבלפור. אין לי דעה, כי אני לא מכיר. למרות שהם ניסו לעשות לינץ' בקצין המשטרה, איתמר אוחיון,
לא עשו להם שום דבר עד היום אין עצורים, לא על זה שניסו לתקוף ותקפו כמה פעמים את צוות ערוץ 20 בבימה, ולא את זה שהם הרביצו לקשיש מול העיניים שלהם, במקרה גר ברחב ובירושלים, מוזמנים לבקר, לא עשו שום דבר, כי יש דין אחד, כמו שחג'בי אומר, לאנשים שחובשים כיפה במדינה, ויש דין אחר לאלה שלו. עצוב מאוד. מה יותר מזה שנציגת המשטרה עמדה בבגץ, ואמרה שהיועץ המשפטי לממשלה, אם אני לא טועה, היא אמרה, את האמירה אני זוכר, אני לא אמרה מי אמר לה, לנקוט ביד יותר רכה כלפי אותם מפגינים. מה צריך יותר מזה בבית משפט העליון? רכה עם כפפה של משי וצמר גפן. אנחנו ממש לקראת סיום, אני רוצה להספיק עוד נושא. חודש לתום כהונת טראמפ, הרבה גורמים ביטחוניים מדברים על כך שיש איזשהו פתח של חלון, שבעצם אולי איזשהו אימות צבאית, תגובה צבאית, פעולה צבאית, משהו שקשור לביטחון באזור שאנחנו חיים. כן, אנחנו גם שומעים על לפחות שתי צוללות שנמצאות באזור של המפרץ הפרסי, אחת מהן שלנו, ישראל בעצם לפי... פרסומים זרים לחלוטין. כן, המצרים פרסמו, אבל יש תמונות. והאמריקאים הודיעו בצורה גלויה ששלחו צוללת, אולי מספר כלי שיט למפרץ הפרסי, במקביל מטוסי B-52, אותם מפציצים אסטרטגיים מפורסמים של, של ארצות הברית, שמסוגלים לעשות חימוש גדול. המואב ואת מה, כל הדברים, בדיוק, קצצות כאלה, מסתובבים באזור. אני חושב ש... במקביל צריכים להבין שהאיראנים גם כן מאוד מתוחים. אנחנו יודעים שהיו התראות, כן. יש התראות במערכת הביטחון על ניסיונות פיגוע של האיראנים, כתגובה, כן. במיוחד עכשיו עם הנושא של יום השנה לסולימני, ומה שקורה, צריכים מאוד להיות איראנים. אולי רק דבר אחד, אני הייתי נזהר, כלומר, ישראלים נמצאים בדובאי, אני מקווה שעכשיו עם הקורונה הם חוזרים, דובאי זה מקום שהוא מסוכן מאוד לישראלים בזמן הזה. טננבאום, אלחן אנטנבאום נחטף על ידי חיזבאללה בדובאי. אנשים לא זוכרים את זה בשנת 2000. נכון יש להם יכולות מוכחות לאיראנים, אם הם רוצים, מחזירים. בסדר גמור, אני מכיר גם כל מיני דיווחים. אני רק אגיד לך במשפט, כי הרבה מאוד דברים אסורים בפרסום, לא ינום ולא ישן שומר ישראל, גם היושב במרומים וגם שליחיו, כוחות הביטחון שלנו. חג'בי, מחר דיון בחוק הלאום, בקצרה בוא ספר מה תפור להיות שם, שידור חי. כן, שידור חי, אתה יודע, אני אוהב את השידורים חיים בבית משפט העליון, אני אומר לך זה שונה לחלוטין ממה שקורה בפועל, שבן אדם יודע שהוא מצולם, אז הכל נראה מלבב. יהיה מעניין. תראה, בית משפט העליון, לא היה בינתיים, בינתיים, בית המשפט העליון לא ביטל חוק יסוד, אבל תשים לב, בסאבטקסט, בית משפט העליון הולך לדון בשאלה, האם מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי? כן, זה בעצם, עם זה התחלנו וראוי לסגור עם זה. זה הסאבטקסט, זה מה שהוא הולך לדון בו, האם מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי? שיתקשרו אלינו כשהם מחליטים. אני לא עורך דין, אבל אם אני הייתי מחר מייצג את ממשלת ישראל, פשוט הייתי מקריא את מגילת העצמאות, ואז הייתי אומר בקולי קולות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל, היום אסור כבר להגיד ארץ ישראל, שלא ישמעו אותי. הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, על אפכם ועל חמתכם, זו ארצנו לנצח נצחים, הייתה, תהיה, אין מה לעשות. זאת ההיסטוריה, זאת המדינה שלנו, זאת הארץ שלנו, ולמי שלא נוח, יכול לחפש אחרת. באהבה, יכאב לי, אני יכול לחפש אחרת. יאיר אנסבכר, תודה רבה שהגעת, עורך הדין אביחי חג'בי, תודה רבה גם לך ולצופים בבית, תודה רבה שצפיתם. אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה שעה, לילה טוב.